כן, זה זה. זה, אני זוכר את זה, היה משחק כזה, נקרא סוליטר. או שטטריס, לא, משהו, זה זה, לא? עזתים. עזתים? צבע. איפה, פה? באזור, באשקלון. אם יהיה פה צבע אדום, מה עושים? נשארים. קריאת שמע. כן, זה. רואים אותה באורות, כפרה עליך, אתה רבנו, אתה כפרה עליך. טוב, הנה, אתה בסדר, בוחרי שלי? טוב, כפרה. בואו, מתן, בואו, צדיקים, בואו, בואו. אני רואה חבר'ה מיבנה, השתבח שם מולד, בואו. בעצם יבנה זה לא רחוק. זה 20 דקות. לפני מעם, לא? קריאת מלאכי, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע. בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. רגע לפני שמתחילים את ראש חודש אדר, אנחנו מחר בערב, כולנו נשיר מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה. אז אנחנו בעזרת השם כל השיעור הזה, הוא יהיה שיעור מיוחד. שיעור שאולי דרשתי ממנו חלקים קטנים בודדים, תקצירונים, אבל לא שיעור שלם. היום זה יהיה שיעור שלם על מעלת השמחה, על איך להיות שמח. את מי הקדוש ברוך הוא שומע? מי יכול להגיע לדרגה שהגיעו אבותינו בתורה? אבל הכי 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 הרבה נלמד היום, מה זה שמחה אמיתית? מה היתרון של אדם שמח? איך מגיעים לשמחה? הדור הזה זה דור של עצבות. אומר הזוהר הקדוש, הדור הזה נמשך לעצבות. אדם, הטבע שלו נמשך לעצב, נמשך לדיכאון, נמשך לכל הזמן עצבויות, דיכאונות. הוא חי בנדמה לי שהוא בשמחה. אבל אין לו רגע אמיתי של שמחה אמיתית שבלב. והיום נבין דבר אחד, קריאת מלאכי. מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. אם כתוב מי שנכנס אדר מרבין בשמחה, מכאן אתה לומד שכל השנה חייב להיות שמח. מה זה מרבין? מרבים, עושים טיפה יותר, עושים קצת יותר. אנחנו מתרבים, זאת אומרת שהיינו, אנחנו רק גודלים, מגדילים. מי שנכנס אדר, אומרת התורה, מרבין בשמחה. זאת אומרת, מכאן אתה לומד שכל החיים מצווה להיות שמח. מי שלא שמח הוא עובר עבירה. כי מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. יש לנו גם ימים שצריך למעט בשמחה. מי שנכנס אב, ממעטין בשמחה. מה זה אומר? שטיפה מורידים מהשמחה, לא נכנסים לדיכאון. ממעטין בשמחה, וזה אומר שכל השנה צריכים להיות מה? בשמחה. מי ש... נו, איפה אתה? איפה הסבא? מי שנכנס אדר, איי, איי, איי. אדר מרבין בשמחה. מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. איי, מי שנכנס אדר מרבין... ולא, לא, זה בסדר, זה בסדר, זה בסדר, נשמה. תן לו לשבת על כיסא. יש לי מישהו בשיעור, אמר לי, אם אני לא יושב על הכיסא, אני יושב עליו שנה. מה נעשה? מה נעשה? איי, קריאת מלאכי. כותבת הגמרא בערכים, ביוד א', מביאה הגמרא איך מגיעים לשמחה. ושם כותבת הגמרא, תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה. אתה עובד את הקדוש ברוך הוא לא בשמחה. אתה יוצא לעבודה לא בשמחה. אתה חי עם אשתך לא בשמחה. אתה כל הזמן סובל ממה שקורה סביבך. אתה נוסע באוטו ויש לך רמה. אין, אלא מגיע לי, תראה על מה אני נוסע, אני מכניס לוחן, אין כבר, איזה נמני, נמאס לי, איזה נחסני. כל הזמן אתה רואה אותו מבעוס. אומרת התורה, חלס.
בוא תלמד ערכים, בוא תלמד ביוד א', אומרת הגמרא, תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה. אתה לא עבדת את הקדוש ברוך הוא בשמחה, אתה כל הזמן ממורמר, אתה כל הזמן מתוסכל, אתה כל הזמן שאתה רוצה, אתה שם לי איזה שיר של דיכאון, ואתה מחכה ללכת לישון, עם איזה כדור של רגיעון. יצא לי חרוזים של יגאל בשן, לא משנה. אומרת התורה, אמר רב מתנה, איזו עבודה היא שבשמחה. מה עושים להיות שמח? הווה אומר שירה. אתה רוצה להיות שמח? תתחיל לשיר. אתה רוצה שמחה? תתחיל לרקוד. אתה רוצה להיות מבסוט? תתחיל לשמוח. תתחיל, ליבי ליבי בשרי. אתה רוצה שמחה? קח את הלב שלך, ליבי ובשרי ירננו. לא, עכשיו מי שיגיד לי, את רואה, אמרתי לך, בואי דיסקוטק, בואי, אסביר אותך, בואי נעוב. לא, זה לא שמחה. זה רק דמיון של שמחה, שאחריו מלווה עצב יותר גדול מלפני שיצאת אליו. תכף נלמד הכל, מי שישאר פה לשעה של השיעור, אולי טיפה פחות, יבין איזה שמחה, זו שמחה אמיתית שבלב. אתם יודעים כמה אנשים עצובים יש בינינו? כמה אנשים לא מבסוטים מהחיים ממורמרים? כמה אנשים מדוכאים, נבגדים, מאוכזבים, נפרדים, מועה שפגעו בהם, רמסו אותם, בגדו בהם, שברו אותם, קיללו אותם, עקצו אותם, חסר, כונס נכסים עובד נונסטופ. הרשויות עובדות נונסטופ, כל היום חקירות. אדם בחקירה יכול להיות שמח, חוץ מדוד המלך. אומרת התורה, איך תגיע לשמחה? שירה, תתחיל לשיר. דוד המלך אומר, שפתי רננות יעלל פי, כמו חלב ודשן. אתה רוצה להגיע למצב של שמחה? תתחיל להבין, השמחה חשובה כמו האכילה. שאתה אוכל את השמח, שאתה אוכל את המבסוט, אתה רואה סטייק אנטריקוט 750 גרם, עם עצם, אתה לא מה, אתה מבסוט. אתה רואה סושי, עם רוטב בצד של טריאקי, אסיאתי, עם שיעול של קורונה, לא משנה, אתה מה בא? עוד מלחיצי מדינה יהיה בבידוד, באים לך 20, צ'ינג דינג דונג צ'ונג דונג, והלכה לך המדינה, חשש לשיעול לא במקום. גרה לך, אתה רואה אותו שבועיים הולך מבסוט, טק נוחת. גרה לך, אתה רוצה להיות שמח? אומרת הגמרא, בוא נלמד לך שמחה. כשאתה נכנס לאכול, אתה מבסוט? הלוואי שכמו שאתה באכילה שלך מבסוט, ככה תהיה מבסוט מכל דבר בחיים. יעני, שאתה אוכל אותה, תאכל אותה בשמחה. קיבלת הדוח, זה לאכול אותה. תגיד, אבא, כפרה עליך בורא עולם, הדוח הזה טעים לי כמו סטייק. מי הדוח הזה יזיז אותי, אבא? מה, אני נראה לך מטומטם? אני נראה לך יראה, סושי ספיישל עם רוטב חרבטת, ואני נראה לך, אבא. אני נראה לך, אני אראה סלמון אבוקדו עם בטעם, אני מבסוט! שאתה מגלגל אותי כמו שאני מבסוט! אומר דוד המלך, דע לך, אחד כמוך מביא שמחה לעצמו בכוח, והקדוש ברוך הוא יוסיף לך כוח לשמחה שלך. ממה אתה כל הזמן מבוס? מה? תשמח! אומר דוד המלך, אומר רש"י במקום, שאתה אוכל ושמח, ככה אני רוצה שאתה תהיה שמח בעבודת השם. תשיר שאתה רואה, שאתה עושה עם אבא שלך, אומר לך, רונן, אתה יכול להביא לי בבקשה כוס מים? אני, אבא, מה, לא, אני בחדר למטה, אבל אתה למטה, תביא לי כוס מים. תשמח, אתה מקיים עוד מצווה, תשמח.
מבקשים לך לעשות טובה, איך אומר דוד המלך? מה ירדוף אותי? אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. הלוואי ירדפו אותי, אני שבידו דוד, דוד צדקה, דוד, תן דבר תורה, דוד, באמא שלך בוא תעשה טובה, דוד, דוד, הלוואי איזה ירד... אני מבסוט. למה? יש כלא, מה רודף אותם? דוד שומע, הבן נפל בעשה, דוד שומע, הילדה לא חזרה, דוד שומע, דוד שומע, הבן שלך זה, דוד שומע, מה שרדוף אחריי? אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. אומר דוד, אני שמח. אומר הבית שמואל מסוך חודשוב, הוא אומר, מה זה חלב ודשם? הוא אומר, בזמן בית המקדש היו מקריבים קורבנות, ומההקרבה של הקורבנות היה יורד שפע מן השמיים. אומר הרב בית שמואל מסוך חודשוב, אומר, היום אין בית מקדש, מה הקדוש ברוך הוא רוצה שתקדיש לו? שירה. תשאיר לו. השורש שירה לכבוד התורה. מפז יקר, הזקה וברה, הזקה וברה. רבותינו אומרים, תשאיר, תשמח, תהנה. מה שלום, מה עובר עליך? אבא, תודה. אבא, ממה אני מבוס? מה קרה? קרה? כמה צריך להתחזק בזה? כמה צריך להתחזק בזה? זכית שאתה לומד תורה שעה. קח את הספר, תתחיל לרקוד עם עצמך בחדר. אבא, תודה. אבא, אני שמח, באתי לשיעור תורה ולא יצאתי לי עם איזה חבר לאיזה מקום של עבירה. אבא, תשמח! מי זוכה בזה היום? כמה ילדים נכנסים לדיסקוטק, יוצאים בחשד לאונס קבוצתי? כמה בנות הולכות איזה מסיבות יער, זרוקות באיזה טנדר, בבגאז' האחורי? כמה היום ילדות עובדות בבית בושת, כי אין לה מה לאכול בבית? כמה ילדים היום מושיטים יד לצדקה, ואתה ברוך השם, יש לך מה לאכול? יש לך מה לשתות? אתה רואה? אתה שומע? באת על שיעור תורה, תרקוד! אתם יודעים כמה לא זוכים לזה ורוצים? יש בחור בבית חולים, שוכב כבר כמה שנים במיטה, לא זז, צם, דבר, דבר. חלום שלו לקום ללכת, חלום שלו לקום ללכת. אתה הולך, תגיד תודה. אתה צריך, ליבי ובשרי ירננו. תרנן, תשמח. מה אתה לוקח כל דבר קשה? כל דבר אתה מחזיק תמיד, צריך בא לי למות, בא לי למות, בא לי למות, בא לי למות. תמות. אתה לומד תורה, תשמח, תרקוד. לא יצאת לאיזה מקום של עבירה? כולם שם שמחים, חכה העצב שלהם יגיע. אתה בבית עצוב, תשמח. אתה בטוח. היום הכי בטוח זה להיות בבית. עוד מה תראה את כולם מסכות. אבך. תשמח. אנחנו נכנסים לחודש אדר. בחודש הזה צריך ללמוד לכל השנה, לא רק לחודש, רק בחודש הזה אנחנו פשוט טיפה מגבירים, אנחנו טיפה מוסיפים, אנחנו טיפה, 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 עוד טיפה, עוד טיפה קטנה, רוצים להגדיל שמחה. אבל אתה רק מרבה שמחה כל השנה. אדם עצוב זה אדם מסכן. אנשים מעצבויות תלו את עצמם. אנשים מעצבויות שמו את עצמם על פסי רכבת. דודו טופז מעצבות בבית האסורים, שם חבל ויש לו 40 בתים, 50 חנויות ו-700, 800 מיליון. מסכן, מעצבות! תכו היה בכלא רוקד. אין דבר, אני אקבל שנתיים. אבא, נלמד תורה אצלך בבית סוהר, אבא. היה כבר משתחרר, בינינו חי היום, מבסוט, נהנה. העצבות תרגע אותו. התקשורת תרגע אותו. אלה שאלו אותו הם אלה שפירקו אותו. לא חסו עליו, אני מרחם עליו. אני כולי מרחם עליו. שמחו. שמחו.
יש אירוע בלי ריקוד, יש אירוע בלי שמחה? ראית פעם אירוע בלי שירה? ראית פעם חתונה בלי שירים? זה לא חתונה, זה הלוויה! אתה ראית פעם אירוע סעודת ראש חודש בלי שירה? בר מצווה בלי שירה? אירוסים בלי שירה? יום הולדת, איפה ההוגה? בלי שירה? ראית פעם שמחה לא מלווה בשירה? אומרת הגמרא, יש שם שמחה כי יש שם שירה. אם אין שירה, אין שמחה. אתה רוצה לשמוח? תשיר. תרקוד, תשמח. תגיד, אבא פורון, אני פותה לך. שב באוטו, אבא תן קיו. זה נוסע לקיו 7, אני אומר לך קיו 10. תן קיו אבא. זה יישב בקיו 7, מבעוס. אתה יושב בסוברו, שנת 82 המרובעת. לא מחליפים אותה, והוא מבסוט. למה? הוא אומר לך, תן קיו אבא. עיניי ראו לו זר. אני עצרתי בצומת פיגלילות. הסתכלתי שמאלה, ראיתי באיזה מייבח, יושבת אישה ממורמרת. מה זה ממורמרת? בתשעה באב לא יושבים ככה הצדיקים על הרצפה. אבל מרמור? מה זה מרמור? זאתי, מה זה שמה שברכם. כאילו איזה אוטו של 1,200,000 ממורמרת. הקדוש ברוך הוא יראה לי 20 מטר אחרי. אישה, בחורה, אולי באותו גיל. אתה יודע, אתה עומד ברמזור, אתה מסתכל ימין השמאלה. אתה מסתכל, אתה רואה אישה ככה, ככה, ככה. 20 מטר אחרי? 20 מטר אחרי היה פקק, עצרנו. הכביש היה תקוע. הייתי בדרך לשיעור. אני מסתכל שמאלה, אני רואה אישה, מסתכל ככה, מבסוטית, מסתכל על אוטו, אוטו של 5,000 שקל. מבסוטית, מבסוטית. מבסוטית. לא יודע אם זה היה טבעי, אבל היא הייתה מבסוטית. שמח! תשמח! איפה שאין שירה, מה יש? הבל! אדם שומע חכבי שירים, סימן שהוא בעצבות ובהבל. אדם שומע חשמה, מוזיקה מפריעה לי, סימן שיש משהו שמציק לו, הוא בעצבות ובהבל. בהבל אסור לשים מוזיקה. מותר לסעוד, אבל לא לשמוע נגינה, לא לשמוע שמחה. אתה בהבל? שמח! אתה בעצבות? שמח! תשמח! כל העמים תיקו כף, אריעו לאלוהים בכל רינה. אריעו להשם בכל רינה. כל העמים תיקו כף. אומר הקדוש ברוך הוא, כל העמים תעשו לי כפיים. כל העמים תמחו לי כפיים, אומר השם. כל העמים, אני רוצה כפיים ממכם. אבל דבר אחד אני רוצה. אם אתם רוצים לשמח, אני רוצה קול רינה. אתם רוצים שמחה? אני רוצה את הקול שלכם שר. אני רוצה רננה. כפיים ממתק דינים. אבל שמחה משמח את החיים. שירה משמח את החיים. אומר הקדוש ברוך הוא, עם ישראל שרים לי גם שקשה להם. הם משמחים אותי שהם מאמינים בי שהקושי ממני. אבל יותר מזה שאני רואה שהם שמחים ממני, אני משמח אותם בחזרה. שמח! הקליפה הכי קשה בעולם, כותב רבי נחמן מברסלב בליקוטי מוהר"ן, זה קליפת הנחש, הסתרה האחרונה, שהיא העצבות שנכנסת לתוך האדם. אם נכנסת בך עצבות, תבין, אכלת אותה. אתה טיפול לאלכוהול, סמים, דיכאונות, שטויות, דברים. עכשיו דיברתי עם איזה צדקת פה בחוץ. צדקת, צדקת, ילדה, אני אומר לכם, זאת היא תחזור בתשובה. צדקת, זאת תחזור בתשובה הזאת, זאת תחזור בתשובה בעזרת. צדקת זאת, תחזור בתשובה הזאת. זאת תחזור בתשובה. זאת תחזור, תעקוף את כל מי שחושב שהיא עולה עקוף בדרך. דיברנו על הקטע של זמני וקבוע, זמני וקבוע, זמני וקבוע. כשאדם רואה את עצמו דברים קבועים, זה לנצח. אבל כשהוא תקוע בדברים זמניים, הוא תקוע לנצח. אדם שעכשיו אומר, טוב, יאללה, זמני, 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 תקוע. אבל אם הוא אומר לנצח, לנצח, לנצח,
הוא לא תקוע לנצח. אדם שמאמין שהחיים לא פעם אחת, יש לו נצח. אבל הוא אומר, טוב, חיים פעם אחת, יאללה, זמנים. דע לך, הזמני הזה יתקע לך את החיים. שמח. שמח. שמח בני. יש פה פייטן, משהו? מי יש לו פה כל כך נעים? מי? מי זה מי? אתה על הבמה? אתה על הבמה? הצל על הבמה! תאמין לי, הצל הזה יותר גבר מכל אלה שאין להם צל. תאמין לי, הצל הזה אחלה גבר, תאמינו לי. אז בכבוד, יאללה, שמח בני, תן לנו איזה. שמח בני! אלה יבשים, תן לי. לא תיקח גם את שלך, השמחתך יחה, העולם לפניך, השמחתך יחה, העולם לפניך. מי השיר? בעולם הזה, ומי עשיר ומי שמח, בעולם הזה ומי עשיר ומי שמח. הלאה, כולם ביחד. השמחה תחייך, העולם לבניך. שמח בני בחלקך. שמחו בחלק שלכם. שמח בני בחלקך. לא, אתה לא תבין, מה ששלך שלך, מה שלא שלך לא תקבל. מה אתה עצור? שמח בחלק שלך. העולם לפניך. מה אתה כל הזמן מסתכל אחורה, מבוס? מסתכל קדימה, תשמח. אומרים רבותינו, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. אומר הקדוש ברוך הוא, למה יצרתי אתכם עם ישראל? אותם יצרתי שיעשו מה שהם רוצים, ילכו יעשו ישונים, ילכו יעשו שטויות, יעופו באוויר. אתכם למה יצרתי? עם זו יצרתי, תהילתי יספרו. ספרו את התהילות שלי, ספרו כמה גדול אני. זה ישמח אתכם. ילד שמשבח את אבא שלו, אבא שלו מבסוט או לא? מבסוט! ילד אומר, אומר לאיזה בחור, אומר לו, עם כל הכבוד לאבא שלך, אבא כמו שלי אין בעולם, מה שאבא שלי עשה לי, אין דבר, אין כפר עליו, אבא, אני אמות למען אבא שלי. אבא יאהב אותך עכשיו? יותר או פחות? יותר. ספר על אבא. שמח, תשמח! עם זו יצרתי! מה אני רוצה אתכם? תהילתי תספרו. למה יצרתי אתכם? שתשאירו לי. שתשמחו אותי. תשמחו בי. דוד יושן, ומה יש לו מעל הראש? כינור. יושן! הוא אומר, אני עוד 20 דקות, אני קם. אני עכשיו קם, אני רוצה לנגן לבורא עולם. בחלומות שלו הוא יושן, חולם, על מה הוא חולם? על שירה לבורא עולם. דוד היה שמח? מה זה שמח? כללים אותו? מבסוט. הבן שלו רוצה לפרק אותו? מבסוט. אשתו עוזבת אותו? למה עזבה אותו? ראתה אותו מבסוט. בסוף היא בכתה כל החיים והוא נשאר מבסוט. יש נשים רואות הבעלים מבסוטים? לא טוב לה. מה אתה, טמבל? מה, השתבשת? מה אתה, נראה לי שאתה היום יש לך אמוציות. יש להם מילים של חומצה. אני רואה שאתה במצב רוח מרומם. השם ירמם אותך, מאמי. ילד, אתה קצת מבסוט, מה היא אומרת לך? יאללה, תרד לקרקע, קוש קוש. למה, לא טוב לך שאני שמח? אני לא אוהבת את כל המצב רוח הזה שלך.
אתה יודע מה זה אישה, אחרי השיעור הזה יש גברים ממורמרים. הוא בא הביתה עכשיו, היא רגילה איתו, והוא פתאום, כפר עליי, תודה להשם. מה, התחרפנת? לא, הכל כפר על... שמח בני בחלקך, מה כפר עליי? לא היה לי כפר עליו, ליבי בשרים, נו כפר עליי. טוב, מה, אתה דפוק? לא, אני דפוק, כן, כפר, כן. אתה יודע מה קורה לה? היא משתבשת לך במקום, ואתה נשאר מבסוט. אתה יודע מה זה אדם שמח? זה אדם שאף אחד לא יכול לגעת בו. זה טנק עובר לו, מזיז אותו, למה? כפר עליך, הכל טוב, אני שמח. אומר בורא עולם, כולם מקלסים אותי. מה זה מקשרים לי? כולם שרים לי, אבל אני מבקש שירים מישראל. באורוויזיון, יוונים, מיקוס, ורטיס, חרטיס, פופלטיס, גליקריה, כל החרבטת, מי לא? מי לא שר לי? אומר בורא עולם, כל השירים שלהם חרת, אני מחכה שתשירו לי אתם. שירו לאדוני, שיר חדש. שירו לו, זמרו לו, הללו בתוף ובמחול, אז ירננו עצי יער. כל הבריאה שר על הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, כולם שרים לי. עצים, עשבים, חיות, פרות, דגים, כולם שרים לי. אבל אני מחכה לזמרה אחת אני רוצה. ואיני חפץ צלע בקילוסם של ישראל. אני חפץ רק ביהודי. שיושב באוטו ומתחיל לשיר שירים, אבא, תודה כפרה עליך. אבא. אבא מלך העולם, אבא כפרה עליך, אני מבסוט ממך. יש לי ריח לא טוב באוטו, כפרה עליך, אבא שטויות. אבא, אני, יש לי עוד 5 קילומטר עם הדלק, ותחנת הדלק הבאה זה 30 קילומטר קדימה. אבא כפרה עליך, איזה כיף, אני את הכל אבא, אני אעשה התבודדות. אבא, אני מבסוט. יש אדם בבוקר, יש לו פנצ'ר, מקלל את כל העולם, מפנצ'ר את כולם. בורא עולם הציל אותך. לא, כלום, אריון, לא. פנצ'ר, השתבח שמו, איזה כיף לפנצ'ר, מה אחר? איזה יופי, הצמיג על הרצפה. אומרך הקדוש ברוך הוא, אם אתה שר לי, אתה שלי. ג'ניפר לופז שרה, לוקחת $1,000,000. ועכשיו אתה שר לי, אבא, אני אוהב אותך, אתה $1,000,000,000 בשבילי. כולם שרים לי, רק אני מחכה לשיר שלך. אני מתאווה לשיר שלך. ראיתם פעם אדם מגמגם? נתקלתם במגמגם? יצא לכם לעמוד מול מגמגם? יצא לכם? כואב לכם שאתם שואלים מגמגם? כואב. סכן, בא להגיד מילה, לוקח לו כמה שניות, כמה רגעים, יש כאלה כמה דקות. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מגמגם, אני בראתי אותך מגמגם, ויש לך זכות, ויש לך להראות את הנס בעולם הכי גדול. אתה מגמגם, רק אתה תביא את הישועה, אתה תוכיח אותי, תתחיל לשיר, לא מגמגם. ראיתם מגמגם? שהוא מתחיל לשיר, אין גמגום. אומר הקדוש ברוך הוא, למה? כי הוא שר, שהוא שמח, אין בום. יניב בן משיח, מכירים את הזמר? יניב בן משיח. יש לו קול בן פורת יוסף. בן פורת עלי עין, יש לו קול יפה. יש לו קול ויש לו מילים יפות. קדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה את יניב בן משיח לשיר בקדושה ובטהרה כל יום חייו, אמן בעזרת השם. יש לו נשמה טובה, מי שחבר איתו קרוב מספר לו דברים מאוד טובים. השם יזכה אותו לשיר בקודש ובתואר, אמן. יניב בן משיח מגמגם. אבל שהוא מחזיק מיקרופון, הוא שהוא שם יד על האוזן ומתחיל להגביע את הכל, לשיר לקדוש ברוך הוא, אין לו גמגום. משה רבנו, פעם ראיתם בתורה שכתוב לא, למה? כי משה רבנו אז ישיר משה, שהוא היה מדבר, הוא היה שר, הוא לא היה מגמגם. הוא היה בשמחה מעביר את המסר של הקדוש ברוך הוא. הוא רוצה שאתם תשמעו את מה שהשם אמר לו להעביר, הוא מעביר לך איך? בשמחה, בשירה. לכן הוא לא היה מגמגם שהוא היה מדבר איתך. הוא היה שמח בתורה. אדם מגמגם, תגיד לו כפרה, תתחיל לשיר את מה שאתה מדבר. לא תגמגם, לא תתבייש ותדבר יותר מהר. שאתה שיר.
אומר השם, כך מגמגם, תבין ממנו מה אני רוצה. אתה רוצה לראות איך הוא מפסיק להתבייש? איך הוא מפסיק על... תראה אותו שר, תבין שאני רוצה שירה, אני רוצה שמחה. בשמחה אין בושה. בשמחת השם אין בושה. בשמחה שבקדושה אין בושה. אל רחום שמך, אל חנון שמך. מה קשור עכשיו אל נורה לכיפור? לא הבנתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אסביר לך למה כיפור זה פורים. למה בכיפור כל התיקון, כל הסליחות, כל תפילת יום הכיפורים, רובה מהי? שירה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אני מנקה אתכם ביום הכיפורים. אני מתאר אתכם בזכות השירה. זה שאתה מתפלל טוב, אבל שאתה מתחיל לשיר לי, אני שופך עליך מים טהורים. למה? כי אתה שר לי. בכיפור מה אתה? אתה לא אוכל, אתה לא שותה, אסור לך לגעת בשום אישה, אפילו שלך שטהורה, כלום. ומה אתה עושה? אתה מתפלל ואתה שר. ואומר הקדוש ברוך הוא, אתה שר, ואני מתאר אותך ומשמח אותך. כי זה שירה של קדושה. אחרי כיפור כולם מבסוטים. שווארמה אבו סוף, אבו מוחמד, אבו יוסוף. הוא שכח שהוא התפלל למאכלות אסורים רגע לפני. אבל מבסוט! מבסוט! למה? שרת לי בכיפור, תיארתי אותך. אומר הקדוש ברוך בפורים, אל תתענה. לא סיגופים, לא טעניות, לא. בפורים אני רוצה להגיד לך שזה הכיפור הכי גדול. במה? תשמח. תהיה שמח, אושר כפרה עליך. תשמח! אני רוצה אותך שמח, זה יותר גדול מכיפור בלי אוכל ושתייה. תשמח! לקוע, נתנו לך דוח על השמשה של האוטו? הפקח עם אח שימו. הפקח עם אמא שלו? היום, היום, היום. תשבור רגל ימנית, אמן. אבא של הפקח, בעזרת השם, יפשוט רגל. אחות של הפקח, עם אח שימה. הבן של הפקח, בן כלב. הפקח, היום מישהו סיני ישתל עליו, עם קורונה. והוא מבוש, מבוש! אומר הקדוש ברוך הוא, אם היית מבין שזה לא הפקח, זה אני! אני בוחן אותך, אתה שמח? אם אתה שמח, אתה שלי. חסד ומשפט השירה! אבא, אני שר לך על המשפט שלך שהוא משפט של צדק. אבא, מה שאתה עושה איתי זה חסד. אני רק לא מבין את זה היום. אני רק לא מבין כמה חסד אתה עושה איתי. היום תהיה שמח, מחר תשמח עוד יותר. במקום להיות מבואס היום, מחר להיות מבואס הרבה יותר. שמח. אקום להודות לך על משפט... אבא, אני קם להודות לך כל בוקר, כל המשפטים שאתה עושה, הכל בצדק. אדם נפטר, מה אומרים? ברוך? עושים צידוק? עדין. אבא, אתה צודק בדין, אם מישהו נפטר, ברוך, אבא, אתה ברוך, אתה דיין, אתה אמת, הכל אתה אבא. אבא, אני מבסוט עליך. אבא, כיף לי שאתה עושה את זה. אחד כזה, איך החיים שלו יראו, אה? בא הבית, אשתו אומרת לו, קח את הזבל, יזבל, קח את הזבל, יזבל, קח זבל. מה, ברוך שאני זה, אני פח אשפה כפרה. בא לך גלגל אותי? יודע מה קורה לאשתו? מה קרה לך? משתגעת לו במקום. זה אחרי שבועיים איש אלוותה, אחרי שלושה שבועות, היא עוברת למכון רגיאטרי של שער מנשה, מחלקה סגורה עם קשירות בלילה. אומרת התורה, הרבה יותר מלימוד תורה זו שירה. אין אני חפץ אלא בכילוסם של ישראל.
אמר רבי שמואל בר חנינה, כל קילוס וקילוס שישראל צדיק שומעים. שומעים? בסדר, צדיק שלי. הייתי בשפונג. איפה הייתי? רגע. רגע, תודה רבה, נהיה לי חם מהחום, מהשמחה. אמר רבי שמואל בר חנינה, כל קילוס וקילוס שישראל שמקלסים לקדוש ברוך הוא יושב ביניהם, שנאמר ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. שתבינו, אדם נוסע עכשיו באוטו, היה עכשיו באירוע, חיתן את הבן, יושב באוטו ואומר, אבא, כפרה עליך, אני מתרגש ממך, אבא, תודה. אבא, בא לשיר לך שיר, אבא. בא לשיר לך איזה מזמור. בא לשיר לך איזה שיר, תודה, אבא. אבא, בא לשיר לך איזה שיר, אבא, אבא. בא לתת לך איזה שיר מני, אבא. בא לתת לך שיר. בא לתת לך שיר, אבא. בא לתת לך שיר, אבא. יושב באוטו, מתחיל לשיר. יצא עכשיו מבית משפט. יצא עכשיו מאיזה מקום. אני מכיר, יש לי תלמידה צדקת. היא הייתה מספרת לי שהיא הייתה חוזרת מאיזה מקום. ככה הייתה מספרת לי. היא הייתה חוזרת מאיזה מקום שהקדוש ברוך הוא לא היה מבסוט מהמקום הזה. היא הייתה נשבעת, היא אומרת, אני נשבעת לך הרב. הייתי יושבת באוטו ושמה את אותו שיר קבוע שנה ומשהו, שנתיים. שמה את השיר קבוע והשיר היה מתנגן באותו שיר אמונה. שיר על הקדוש ברוך הוא. והייתי יושבת באותו שומעת ובוכה עד הבית. הרב, אני נשבעת, הייתי חוזרת במקום של שהקדוש ברוך הוא לא מבסוט שהייתי שם. ידעתי שהוא לא מבסוט. הייתי שומעת שיר על אמונה ובוכה. הייתי יושבת בוכה. איך עשיתי את זה להשם? אני רוצה אותך, אבא, תחזיר אותי בתשובה. היום היא בעלת תשובה, אני מאחל לכם, נשים כאלה, בנות כאלה בעלות תשובה. עיניים לא מרימה. זבוב לא יכול לגעת בה. יצא לשידוך לפני כמה זמן, הבחור אמר לה, תשמעי, אני לא קבוע שחור לבן, ולגבי אירועים אמרה לו, נשמה, השידוך נגמר. מר? נגמר. תגיד לן ותראה אותי, נעלם. זהו. אני רוצה יציב, נכון, קיים, ישר, אהוב, נחמד, חביב. אני רוצה בן תורה. אני חזרתי בתשובה להיות איתו. לא חרת אותו. אתה אומר את הרב, הייתי נכנסת לאוטו, הייתי שומע את השיר, בוכה, בוכה. רציתי לבת השם התברך. שמחתי, אמרתי, אבא, אני מרגישה שאתה מקרב אותי אליך. אומר הקדוש ברוך הוא, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, שישראל מקלסים לקדוש ברוך הוא, יושב ביניהם. אם אני ואתה עושים דואט בבית, תודה לקדוש ברוך הוא, אני ואתה יושבים בבורא עולם איתנו. זה לא אני כותב, זה אלוקים כותב. אישה הזאת שיושבת באוטו שומעת שיר בוכה, מודה להשם, אבא אני רוצה אותך. היא לא יושבת לבד. הקדוש ברוך הוא יושב בכיסא לידה, היא מסיעה אותו הביתה. אדם שיושב באוטו, במטבח בבית, וכל רגע מזמר, אלי אתה. ועודיך, אלוהי, הרוממך, אבא, אני מודה לך על הכל, ואני כל רגע מרומם את השם שלך, אומר, בורא עולם, תדע לך, אין לי יותר יקר ממך. אני כל פעם שהייתי בא לחבד, בתור חילוני רחוק, הייתי שומע אותם שרים את זה והייתי בוכה, ואף פעם לא הבנתי למה, עד שעברתי על השיעור הזה. מכירים את הניגון הזה של חבד? בואי נגן אותו כולם ביחד, זה אני אומר לכם, מי שמכיר את זה, יצטרף. בואו ניתן לפייטן שלנו. אלי,
אלי אתה ועודך, אלי אתה ועודך, אלוהי רוממך. כולם מההתחלה. אלי אתה הקדוש ברוך הוא. עכשיו ששרנו את זה, הקדוש ברוך הוא כותב, עכשיו הייתי איתכם. בזמן ששרנו, אני מוכן להישבע לכם שכל מי שיש לו פה נשמה יהודית, הרגיש נחת אלוקי. בוא ניתן לקדוש ברוך הוא את זה עוד פעם. אלי אתה ועודך, אלי אתה ועודך, אלי אתה ועודך, אלוהי רוממך. אין עליך בעולם. אומר בעל היסוד ושורש העבודה הרב דיסקין, אומר דע לך בפסוק, במילים אלי אתה ועודך, אלוהי ארוממך, אומר הרב דיסקין, מי שזוכה לומר את המילים האלה דיו שימות באותו רגע. הלוואי ימות באותו רגע. מי שזוכה להגיד את המילים האלה, אלי אתה ועודך, אלוהי וארוממך, אומר דיו, הלוואי ימות באותו רגע. אמר לו, כי אני מבטיחו שבשיר הזה, במילים האלה, יכנס ישר לגן עדן. על שעודה, על שהתוודה ורומם את הקדוש ברוך הוא. ואם עבר צרה והודה לו, מקומו נמצא במקומות אבותינו ואמותינו הקדשות, שעל כל צרה שרו אלי אתה ועודך, אלוהי וארוממך. ואני מקנה בו קינה גדולה, כי שווה למות שאתה מת מתוך הודיה בשמחה. מה אומרים? כל החיים יודוך סלע. אנשים על העולם הזה בוכים, על העולם הזה בוכים, בוכים, כל הזמן בוכה על העולם הזה, לקחו לי, נגעו לי, עשו לי, פרנו לי, מרמרים לי, מרמרים כל היום. כל היום נשבר לי האייפון, הלך לי המסך, $300. תגיד תודה רבה, האייפון הזה גמר לך את הצורה.
אתה לא מאמין, נפל לי הגל הכסי לתוך נפל לך המוח, כפרה, תגיד לי תודה. הטמבון האחורי נשבר לי, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. תגיד תודה רבה. מה יש פה? מה יש פה בעולם? בוכים על זה כל היום. כן, אני אומר לכם על עצמי, על עצמי, השיעור הזה בשבילי. שלא תחשב מה אני עכשיו כל האור באוטו יושב שער. השיעור הזה בשבילי. אבל אני מאמין שהוא גם בשבילכם. כמה צריך להודות לקדוש ברוך הוא. כמה, איפה, כל זמן אנחנו אומרים, אה? אנחנו מה אומרים? אברכה את אדוני בכל עת. תמיד תהילתו בפי. אומר הקדוש ברוך הוא, רוצה לשמוע אותך? בכל עת תברך אותי. בכל עת תברך אותי. כשנשמע אותך, סוף דבר הכל נשמע, אברכה את אדוני בכל עת. תמיד תהלל אותי, אני אשמע אותך. תודה לי, אני אשמע, תברך אותי, אני אשמע אותך. נעזר, בורא עולם לא איתי, שונא אותי, אני קליפה, הוא לא רוצה אותי. טמבל, אתה לא רוצה אותו. הוא עוד מת עליך. תודה לו. שמח בני בחלקך. דע לך מה שלך שלך. הרמב״ם כותב, והן להל עליון חפץ בתחתונים בלבד. בורא עולם לא מעניין אותו כבר מי שיגיע למעלה. מעניין אותו מי נמצא פה למטה. ומה הוא מחכה? שידע אדם ויודע להל בורו. בורא לא מחכה לך שאתה בתוך הבשר תגיד לו אבא תודה. אבא תודה. אבא תודה. הרמב״ם כותב, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך. כשאתה פה על הקרקע, שתגיד תודה על הכל. מישהו עקף אותך, שאתה... עקף אותי, חתך אותי, תודה כפרה לך. אתה מנעת ממני בשנייה הזאת לעשות תאונה בעוד 17 דקות, פחות שנייה. איך שאמרו לי, אם הייתה לי שנייה אחת יותר או פחות, לא הייתי, אה? לא הייתי, לא... שנייה! חתך אותך בשנייה הזאת, מנעת תאונה בעוד 17 דקות. אם היום למדים את השיעור הזה אותנו שלנו קטנים, לא היינו בוכים חצי חיים. אבל של מי השיעור הזה? של מי שהזמין את השיעור הזה? זה שלו ושל כל מי שהקדיש לו, זה שלו. כל אחד שמזמין שיעור ואנשים מתחזקים, בכל מצווה, בכל פרט, זה של, על הראש של אותו אחד שהזמין. שמחה גדולה להזמין שיעור תורה. אם לי בתור אחד שבא לדרוש זו שמחה גדולה, מה אחד שהזמין את כל השיעור הזה? כל שלו. בורא עולם לא אוהב בכיינים. כמה אתה רואה אנשים בוכים היום, כמה בוכים. כל היום בוכים, בורא עולם אני לא רוצה אותם. לא רוצה אותם. כל היום מתלונן. אתה רוצה לבוא אליי? מה כתוב? בואו לפניו! מה כתוב? אתה רוצה לבוא? איך באים? אבא, אבא שומע. אבא נמאס לי כבר אבא, אתה איתך מקשיב לי אבא? לא. אומר בורא עולם ככה לא באים לאבא. בואו לפניו! ברננה. אבא שומע? קשה לי. נשבע לך אבא באמא, קשה לי. אבל אני מבסוט שאני בא לדבר איתך ולא עם אחרים. אבא, קשה לי, אבל תודה על הקושי. קשה לי, אבא, אני מודה, לא פשוט לי. המכה כואבת, אבל אבא, תודה עליה. אומר הקדוש ברוך הוא בוא אליי. דבר, אני אשמע אותך. רבי אלעזר אסכרי היה תלמיד הארי הקדוש. ובזה אני מסיים. שאמר, דרך החושק לשורר. אדם שיש לו חשק שהוא אוהב, מה הוא עושה? שר. תראה אדם, אה? שותה, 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 אשתו לידו. בשנה הראשונה כולם אוהבים, נכון? סבבה כזה, אה? אשתו לידו, הוא שותה, מה הוא שר לה? כצליל מיתר שמתנגד אני, חושב עלייך, מבסוט שר לה. אה, והיא, חיים שלי, אתה החיים שלי. עזבו שאחרי שנה היא שרה לו, שתפרק, לא משנה. והוא שר לה, אל תעזבי, אם תעזבי, תעזבי את העולם. אבל, אה?
דרך אדם חושק לשורר. כשאדם אוהב את אמא שלו, אז הוא שר לשיר. אמא, אמא, יקרה שלי. אבסורד, אמא שלו. יש שיר על בת? אה? הבת שלו בא, הוא שר לבת, אה, אין כפה, עלייך שר לשירים. גבר לאישה, אישה לגבר, מגיל שר לשירים. יצא שיר חדש למלך? אה? קישור לשיר. לך באהבה, חיים שלי רק אתה. למה? חושק, אוהבת אותו, שוררת לו. אומר רבי אלעזר אסקרי, אדם שאוהב משהו משורר לו. אומר רבי אלעזר, והאהבה הכי גדולה בעולם, כיוון שאהבת יוצרנו נפלאה לנו מאהבת נשים, האוהב בלב שלם את השיר ישיר בפניו תמיד. שאתה אוהב את אשתך, אתה שר לה? שולח לה קישור? אה, מקדיש לשיר? אומר רבי אלעזר אסקרי, אם היית אוהב את השם, היית שר לו. ואם אתה שר לו, סימן שאתה אוהב אותו. אחרי השיעור להתחיל לשיר. להיכנס לאוטו, אה, להלוך ברחפה, אה, להתחיל לשיר, אה? מה לבי תהילתך? אבא, אותו לשיר לה, לשים שיר, לשיר, לשמוח. אבא, אני בדרך שיעור תורה כפרה עליך, אמא לבי תהילתך, כל היום תפארתך. לא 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 אל תשכחני לעת זקנה אל תעזבני ככלות כוחי אל תעזבני. תשיר, תשיר לי. מה זה, מה זה היה? תמשיך כפרה, תמשיך. לה, תהיה גאה שאתה שר. זה הוא שלא בירך, יא. מי שואב את השם שר לו. בכל מקום שר להשם. שירו לו, זמרו לו, תשיר לי, אומר הקדוש ברוך הוא. אז ישיר משה. מה זה אז? איזה אותיות זה אז? א', ז', איזה אותיות זה ראשון? עד שבת. כל השבוע ישר לקדוש ברוך הוא. אז ישיר משה. אתה השתפר שם. רק קריאת מלאכי, רק לשיר. אתה מגמגם, יש חמום. רוצה לדבר חלק, יפה, משהו, תשיר. אז ישיר משה, בלי לתכנן. תשיר. ראו בנים את גבורתו. שיבחו ו... אנחנו ככה אומרים את זה בתפילה או שאנחנו שרים את זה? ראו בנים את גבורתו שבחו ועודו לשמו ומלכותו ורצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל לכנו שמחה רבה. ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות עושה פלא. מתי? מתי ששרים בקודש. קהל קדוש קריית מלאכי, שתמיד נשיר לקדוש ברוך הוא, ושתמיד נזכור מה שאומר אור החיים הקדוש. השם יתברך אוהב מאוד את צבא השמיים, את המלאכים ששרים לו. שירה של מלאכים, נהנה מזה השם יתברך. אומר אור החיים הקדוש, יש יותר מהנאה של מלאכים ששרים. מי הם? אומר אור החיים, זה הצדיקים
ששרים לקדוש ברוך הוא בגן עדן. אומר אור החיים, ויש יותר מהצדיקים ששרים להשם, והשם מבסוט מזה. זה אותם, אלה, הנשמות שצריכות לרדת לעולם ועוד לא ירדו. הן מתחילות לשיר להשם לפני הירידה, והשם מבסוט מהן יותר מהצדיקים. אבל יש אחד יותר מהם, שהוא שער יותר מכולם, ממלאכים, מהצדיקים, מהתיאורים, שעוד לא חתחתו. שהם שרים, השם הכי מבסוט. אומר אור החיים, וזה הנשמות שנמצאות בתוך הבשר החי. שהם בתוך הגוף הזה, הגוף מונע אותם ממצווה, הגוף מונע אותם ממצווה, הגוף מונע אותם מעוד מצווה, הגוף רוצה שהם יצטערו, הגוף אוכל אותם, הגוף מבלבל אותם, היצר אוכל אותם, היצר רע גומר אותם, הם מבולבלים, הם נכנסים לעצבות, הם מתוסכלים, אלה שנמצאים בתוך הגוף, הנשמות אלה שהם שרים, אומר הקדוש ברוך הוא, אני הכי שמח. ואומר השם יתברך, שהנשמות שנמצאות בתוך הבשר, שהן שרות לי, אהבתי אליהן גדולה כי אין גדול ממנה. תשאירו לי. תשאירו לי. זמרו לי. שנהיה אז ישיר משה. שנשורר כל השבוע. ונזכה לבטל את כל המומים, את כל הצער והיסורים, ותהיה שמחה לנו לעולמי עולמים. שב עכשיו באוטו בדרך הביתה, בדרך ברגל, על האופניים החשמליים, על הקורקינט, על הגב של החבר, ונשאיר לו, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם, כמה טוב אתה השם, יתברך כפר עליך, אוהבים אותך קריית מלאכי, כולם אוהבים את השם. בתוך שער כל עם ישראל, ואפילו אלה חולי הקורונה אוהבים אותך בכפרה עליך. כל השיעור הזה בעזרת השם בהצלחת התורם של הערב, המארגן של הערב פוגעת המלאכים. השם יברך אותך בכל הברכות שבתורה כולם. תכף אחרי שאני אסיים, אני אקריא את כל ההקדשות בעזרת השם קריאת מלאכים. מי שרוצה לקבל את השיעור הזה כשהוא יצא, בזמן שהוא יצא מנותו השבוע עוד, אז המספר הוא 050-63-222-63. לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ביר ויצרפו אתכם. קהל קדוש, קריית מלאכי. עונג, אני בא בנסת הזאת פעם שנייה. עונג להיות כאן. אני באמת אומר לכם, אני בא לפה, שתבח שמו בשמחה, לפחות היום באתי בשמחה עם השיעור הזה. אז רוצה להגיד לכם שאני מקווה שאחרי השיעור הזה נהיה בשמחה. אם לא לפניו כל כך, אחריו בעזרת השם. נשים צדיקות, גברים צדיקים פה בעזרת השם. השם יברך את כולכם בברכת כל מילי דמיטב. שהדר הזה יהיה שמח במיוחד, ושבפורים הזה נשמח שמחה בקדושה ובתארה, ושבעזרת השם כל משרד בנו יתגשמו במהרה לטובה, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות צריך לבחר חבר עם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.